שבבובה, כאן חמסין, וחברים, סוף סוף זה קרה, אני סיימתי את ברול פאס, עונה 12, ואנחנו הולכים לפתוח אותו מטיר 0 עד טיר 70, חברים. ניקח את כל הביג בוקסים, מגה בוקסים ואת כל הדברים, ואני מקווה שיפול את בוני, אז אתם מוכנים? יאללה, תנו סאב, לייק, פעמון, ויאללה, בוא נתחיל. כמו שאתם יכולים לראות, אני עוד לא קניתי ברול פאס 12 בכסף, למה? כי חסר לי רק 20 ג'מים, אבל אנחנו נקנה את ה-13 במידה ויהיה, אני מקווה שיהיה. אוקיי, עוד מעט יצא ברול טוק. אז יאללה חברים, בואו נתחיל לפתוח את זה, ונתחיל מביג בוקס הראשון, שהוא באפס, וכמובן עכשיו זה נפתח, ובואו נראה על מתי אני אקבל את בוני, באיזה שלב. אני חושב בביג בוקס הראשון, בואו נראה. ראשון, קטן, אוקיי. הנה, 3. כמו שאתם יכולים לראות, אני כבר לקחתי את כל הדברים שמצאים לא צריכים, רק נשארתי עם כל הבוקסים האלו. אוקיי, מעניין, תראו מה זה, לא פותח פה כלום. הופה, מהבב. הופה, וקיבלתי סטאר פאוור של איב, חברים, יפה מאוד. אוקיי, חסכתי 200 מטבעות, זה לא אכפת לי, שיהיה לשלי. יאללה, ביג בוקס 7. אוקיי, נו, מה אתם אומרים? איפה הבוני שלי? אני חושב... הופה, ישר גאדג'ט, ראיתם? נפל עליי, כל הכבוד לנו. יאללה, פה, מה אתם אומרים? 4, ומעבב? לא, לא מעבב פה כלום. בואו נראה, מגה בוקס, נו, מגה בוקס, בבקשה, תן משהו 7, חברים, מה אתם אומרים? יעבב או לא יעבב? אני ככה לוחץ לאט לאט. לא, תראו מה זה. איפה בוני? אני יודע שאמור לקבל, זה אפיק, נכון? נכון. יאללה, מהבב, מה אתם אומרים? חברים, האם זה סטאר פאוור או בוני? יאללה, מוכנים? מי ששם בוני, שים לייק, ולא, זה סטאר פאוור של לולה. אוהו, סטאר פאוורים יפים, יפה נפלו לי. יאללה, ביג בוקס, בואו נראה, יפה מאוד. כל הכבוד לנו. נמשיך, ו... בואו נראה, 13. נעשה את זה מהר. שום דבר לא מהבהב פה, מה זה הדבר הזה? למה? איפה הדמות שלי? וואלה, איזה צחוק, אני אפתח את כל הברול פאס ולא יהיה לי דמות בכלל, מה אתם אומרים? הנה ביג בוקס, 4, משהו מהבהב לי פה? לא, כלום לא מהבהב, אוקיי. נו, הנה עוד מעט יהיה מגה בוקס בטיר 20, חברים, זה ממש מצוין. יאללה, מוכנים? מגה בוקס בטיר 20, בום, 6. וואו וואו וואו, מה זה שם? משהו נפל עליי, בואו נראה. יעבב? לא, גם לא מעבב. אבל בונוס יש, זה מאוד טוב. ברול בוקס. בואו נראה. טוב, אוקיי. יש לנו פה ביג בוקס. הלאה. כלום, תראו מה זה. ממש מעצבן. טוב. הופ, 10, 10 זה כבר ניתן למישהו. ניתן את זה לבול. 25. הלאה, כמעט לחצי הגעתי, ועדיין לא אין לי את הדמות. מאוד מעצבן אותי. בואו נראה. הופה, מהבהב, חברים! האם זה בוני? ישר תשימו מלא מלא לייקים שזה בוני, ו... לא! זה גאדג'ט של אמבר. מתי היא קיבלה גאדג'ט חדש? יאללה, בואו נראה. זה וזה וזה וזה, כלום. נו, אני מקווה, אולי ב-30 יפול לי, מה אתם אומרים בטיר 30? נופל משהו או לא? מוכנים? ו... 1, 2, 3, קפיץ, קפוץ, קפוץ, ו... בום! 3! מה 3? לא הבנתי, למה 3? הופה, ואחד מהבהב, חברים! זה בוני בטיר 30 ו... כן! זה בוני, חברים! יפה מאוד! יש! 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 כל הכבוד לנו! הנה, כשחשבתי בטיר 30, משהו נופל. בסדר, יפה מאוד, זה בוני. ו-148, ניתן את זה ישר לבוני. מה אתם אומרים? מגיע לה, נכון? יאללה, איפה היא נמצאת? בואו נראה, זה בטח באפיקים. נכון, איפה היא, איפה היא, איפה, איפה היא? מה זה אי אפשר לתת לה? טוב, לא משנה, בטח אחר כך היא צריכה להופיע, תן את זה לבול. אוקיי, עכשיו, מה עכשיו אנחנו צריכים לקבל? מה אתם אומרים? האם יפול לי? רגע, עכשיו אני יכול לבוני להביא משהו? לא, לא, הנה, מה קרה, בבקשה, קיבלה את זה. מה אתם אומרים? האם יפול לי את ג'נט או לא? יכול להיות, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, בואו נראה. אבל מישהו פעם אמר לי שאין אפשרות שייפול בגלל שכאילו היא בכסף, רק אחרי שמסיימים את העונה, ואז אחרי זה אפשר שייפול לנו. בסדר, בואו נראה. קודם כל אנחנו נותנים פה מלא דברים. ok,
אוקיי, הנה 38. נתקתק את העניין. האם יפול לנו עוד משהו? לא יודע, יש מלא בטח גאדג'טים. לא, גאדג'טים לא, אני חושב, הסטאר פאוור בטוח יש. הנה 7, בואו נראה מה זה ב7. ופה כלום. אוקיי. לא. לאט לאט צריך מטבעות מלא. או, סטאר פאוור בבקשה של לולה עוד אחת. זה בברול בוקס הכי קטן, ישר נפל לנו, יפה מאוד. אוקיי, זה כל זה שחוסך לנו את ה-200 מטבעות. בואו נראה מה יש פה, משהו מעבב, כלום. יש בונוסים, בונוסים זה מצוין. נשאיר אותם לעונה הבאה, ככה אנחנו נעבור יותר מהר ונפתח את כל הברול פאס כמה שיותר מהר. וכמובן, אני אחסוך את הג'אמס ואני אקנה אותו. אוקיי, למה לשלם כמו שאומרים, נכון? תהיו חכמים. אוקיי, פה זהו כבר. הנה 51, מה אתם אומרים? 7. או! יש את הרגשה שיעבב, בסוף יש שיעבב, מה אתם אומרים? של מה יפול לנו? נו, אופ, של ג'קי? וואי וואי וואי, כמה גאדג'טים הביאו להם, מה זה? כל אחד קיבל 2 או כל אחד קיבל 3? אני כבר לא עוקב אחרי גאדג'טים, כל מה שנופל לנו פה. 54, או, 10, 10 את זה, אני אתן כמובן, לבוני, איפה היא? בבקשה, תקחי. הנה מגה בוקס, ופה 8, וואו, זה טוב, 8 זה מצוין חברים. ובואו נראה כמה יבב לי, 2 או 1? בטח 1 יבב לי בסוף. נו, סטאר פאוור, נכון, למי? לא גאדג'ט, לאש, לאש. אוקיי, סבבה. בואו נראה פה. הלאה, ממש אהבתי את זה. ודרך אגב, אתם יודעים שאני הגעתי ל-25,000 ביים, אז אני גם נפתח את המגה בוקס שלו. אולי פה לנו דברים יפים שם. מוכנים? רק תחכו לסוף, קצת נשאר. הנה, 8 עוד פעם. מה אתם אומרים כמה יבב? בואו נראה, 1. גאדג'ט או סטאר פאוור? שיהיה סטאר פאוור. יאה, סטאר פאוור לגרום. יפה מאוד. אוקיי. הנה 61. פה בטח כלום. רגיל, נכון. 63. או, סטאר פאוור של איב, עוד אחת, יפה, יצאתי ממש עם השלל של הדברים מפה. הפתיחה הזאת זה טוב מאוד. אוקיי, בואו נראה את זה. 33. בואו נראה, נסתים את זה לפה, לבוני. ו-68 אחרון, לפני אחרון. 7, פה בטח. לא יהיה פה כלום, נכון, רק אולי גאדג'ט, שמאג'ט. יפה, אין לנו 8, זה להקדשות הנשירים, נגיע למלא לייקים צפיות, אז יהיה הקדשות כמובן, ותסתכלו פה, יש לי פה 60, 60 הקדשות חברים, אז תהיו איתי, וכמובן אנחנו נפתח את 25 עכשיו, ובואו נראה, מה יפול לי, בובום, 7, 7 זה כלום. אוקיי חברים, דרך אגב, תרשימו למטה בתגובות, כמה גביעים אתם כבר? מעניין, כי עבר מלא זמן, כמו שאתם יכולים לראות, אני ב-25,000, זה ממש מלא. אוקיי חברים, אז זהו, זה מה שהיה לנו להיום. אהבתם סרטון? שימו לייק של מלאכים, תרשמו לרוץ אפילו פעמון. כמובן, תשכחו לספר על הערוץ שלי לחברים שלכם שיבואו לרוץ, גם נראו את הדברים, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שיגיעו אליי, ביי ביי.